ועכשיו אנחנו אומרים שלום ליושב ראש הסתדרות הרפואית, דוקטור ליאוניד אידלמן. בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב. אז ב-10 מתחילה שביתת ההזדהות של כל בתי החולים עם הדסה? כן, אספות הסברה ושביתת ההזדהות בבתי החולים ברחבי הארץ. אבל הדסה מושבתת כבר מספר ימים במתכונת שבת, וממשיכה להיות מושבתת. כן, את זה אנחנו יודעים, אבל קודם אינפורמציה לגבי כלל המקומות בארץ, מה זה אומר שביתה בין 10-12, אילו שירותים לא יינתנו? אנחנו לא הגדרנו במדויק איזה שירותים, כי אנחנו אמרנו שהמטרה היא באמת הזדהות ואסיפות הסברה. הרופאים אמורים להתכנס ולדון על המשבר בהדסה, מאחר ומדובר על משבר שמשקף משבר במערכת הבריאות כולה, משקף את הניהול לא תקין, אבל גם משקף ניסיונות לפגוע בהסכמים של הרופאים. למה בתי החולים האחרים לא צברו כל כך הרבה חובות, גרעון כל כך גדול? אולי באמת יש כאן סיפור נקודתי שצריך לטפל בו באופן נקודתי. את צודקת כשאת אומרת כל כך גדול, אבל כמעט כל בית חולים הוא בגירעון. כמעט כל קופת חולים היא בגירעון. והקופות החולים, הגירעון שלהם עולה מעל מיליארד שקל בשנה האחרונה. המערכת היא בתת תקצוף. היא לא מתוקצבת בצורה נכונה. ואת המסקנות במקרה... האחרות שיש לגבי בית החולים הזה, רק במשפט אחד ברשותך, קרובי משפחה שמקבלים טיפולים רפואיים בחינם, כוננויות מיותרות, מאות מנהלים פיקטיביים, כל מה שמתברר בימים האלה, מי אשם בזה? המדינה? קודם כל, המדינה ידעה על כל זה. בואו נבין, זה לא פתאום התגלה, זה לא חדשות. לא. כולם ידעו. משרד הבריאות ידע על זה, משרד האוצר ידע על זה, אף עובד לא גנב כסף. מה שכעת אנחנו פתאום מגלים, זה לפי ההסכמים, חלק מההסכמים קיימים מתרום תקופת המדינה, ומבחינה זו יש דברים שצריך לשנות. ואנחנו ניהלנו במהלך שנה, כמעט 7 חודשים, באופן אינטנסיבי, משא ומתן בנושא הזה, והגענו להסכם של האוצר, ופתאום התברר שזה לא מספיק, ומבחינה זו יש דברים שצריך לתקן, אין ספק. אנחנו מדברים על ניסיון ממש שעוריה להפיל כל האחריות על העובדים. אף עובד לא גנב כסף. הכל זה על פי הסכמים שעליהם מדינה ידעה היטב. המדינה ידעה היטב על זה. דוקטור אידלמן, תודה רבה. אנחנו נרחיב על סיפור הדסה יותר מאוחר.